אומי גאד, שכחתי שלנו פרוש יש יום הולדת. מאיפה אני אביא למתנה עכשיו? מהשמיים? וואו, מוש, ייכנסו לאתר וואו והכינו לעצמכם כרית אישית במתנה. נו, למה אתם מחכים? מה, אתם ישנים בעמידה? רק באתר וואו. הדפסה מלאה על כרית וואו הורסת. עכשיו ב-50% הנחה. וואו, על מה תרצו שנדפיס את התמונות שלכם?